אני מחפש חברה, מישהי פה רוצה את חברה שלי? היי. די, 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 מה אתה דפוק, אחי? מה אתה חמור, אחי? יאללה, די, זה מה שרשום. יאללה, ביי. יאללה, די. רגע! אני רק רציתי לדבר. אז בוקר טוב, חברים. כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. הוא ממש נבהל. הוא לוקח את זה קשה. הוא קיבל התקף לב, אחי. גם אם אתה נוגע פה זה לא מוליך, אחי. זה זכוכית. מה נסגר איתך? לא למדת פיזיקה בבית ספר? שים את היד, אל תפחד. פה, פה. למה הוא סתם חושב? לא יודע, יש לי פרצוף של נוכל. זה לא מוליך. מיצי. מיצי, do you love me? Are you riding? So you never ever leave us. I mean never want you. יופי, יופי. מי זאת השווה הזאת? אללה, מה קורה, בייבי? מה, מי הפרעה? למה אתה לא מתרגש מהסרטון היפה הזה? גל צופה בסרטונים מעוררי השראה. זה בן אדם בלי לב, אני בהלם. אומייגאד. אומייגאד. אתה נסף החשק לילד? חד משמעית, כן. באמת? נשבע. אחי, ראיתי סרטון הזה, זה... ראיתי את הסרטון הזה, זה 5 פעמים לפחות. ואני כזה... למה לא יכול להיכנס להיריון לבד? כן, להזמין ילדה כזאת מאיבי. תאר לך ילד של שר ומתן, אני בוכה. וואו. איזה חולה נפש. נכון, הגנית של שר השתלטו? עשיית השעיר. וואלה, אני הכי פחות צעיר מכולכם, אתה מסתלבס. שלום. שלום. מתן? כן. אנחנו חולים עליך. מה זה היה עכשיו? זה ככה ברגיל? זה מעריצות כאלו לי. זה מעריצות, הוא התקשר להכנין שלו, הוא אמר, עוד 10 דקות תתקשרי לי, דחוף לי. אני מליאל באוטו, אני חייב שתרימי לי. שלום, שלום, מתן, כן. הבאתי לכם צמידים, תקשיבו. ליאל הביאה לנו את הצמידי דידות. זה כבר העולה, ואתם מבינים? אנחנו יודעים, הצמיד של גל. Oh my god, הכל בעבודת יד. יכול להתלהב קצת יותר, מתן, אתה יודע. וואו. אולי סוף סוף תעברי לגור איתנו. אני חוזרת לתואר, אבל... מה זה קשור אחד לשני? מה זה קשור אחד לשני? בואו נעשה את זה הדרגתי. איך עוברים לגור אצל מישהו הדרגתי? בהתחלה רק הרגל. אתם תקשטו לי את החדר? אל תגזימי. אנחנו מציעים לך פה הזדמנות לעזוב את הבית, ולא סתם לעזוב את הבית, לבית של ולוגרים. ולא סתם בית של ולוגרים, ולוגרים חתיכים. ולא סתם חתיכים, רווקים. ולא סתם רווקי, סתם נגמר לי. אבל תחשבי זה מדהים. שכן. אוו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 ו
שני מסך, פשוט תחזיר הביתה. כי המכללה ליד הבית שלי. נוכל להקפיץ אותך כל בוקר שם. וואי, זה יכול להיות מצחיק ברמות. אני אוהבת. כן, אתה פעם זה? איזה שר לב, לא אכפת לו מכלום. יהיה כיף. באי לי צייר עכשיו כמו בחורה. באמת, באמת! ליה, איך זה להיות רווקה, תגידי לי? וואלה, כיף, אני בטרפליי. מסריחה בארונות? לא. אוכלת בגדים? אני הייתי בזוגיות מלא שנים, אז תחשבו שעכשיו... מה זאת אומרת? זה כיף זוגיות, זה הכי כיף בעולם. אני גם הייתי בזוגיות שנה וחצי. ואז אני... בטרפליי. קטרפילר. שר גם רווק, שר איך זה להיות רווק? זו תשובה שאני רוצה לשמוע. איך שהתחילה ולוגים, נגמר, אני לא יכול להיכנס לזוגיות יותר. למה לא? כי אי אפשר, תודה, לא כל אחת אוהבת שמצלמים אותה ונפתחת לעולם הזה, זה קשוח. אתה צריך לבוא למישהי מלך, תתחיל עם המצלמה, אתה מבין? ככה היא לא תהיה מופתעת. סלום קורבן. היי, מה העניינים? פשוט אומר, אני ולוגר. אני מצלם את כל החיים שלי והכל פתוח וחשוף לעיני המצלמה, ואני מחפש חברה. רוצה להיות חברה שלי? מה זה אומר חברה? תקסטלנובלה עם שתששים דאחרות. מאיפה את? מצפון. מה את אוהבת לעשות במה כאן? לאכול. לאכול? כן. אם אתה שורד את זה, נו. אז זה חבר שלי. אפשר לנסות, איפה זה מהצפון? צפונה. אבל אפשר לקבל את המספר שלך? לא. למה לא? אני ניסיתי להראות לה שהכל בסדר, אבל בפנים אני פגוע, אני שבור. זיכרונות עוד צורפים את המוח, אבל אני צריכה גם לא הרוח. שירה, אז בת כמה את? 17. סבבה, נעים להכיר. את מלכת הסטורי? אני אתן לך שאלות, איך קוראים לך באינסטגרם? בקיצור, אני אשמח לקבל את המספר טלפון שלך. בסדר. הולך לי טוב עם גברים. מה שם אחי? אסף. אסף, איך שכחתי, זה לא טוב לקשר שלנו. קיצור, אני אקשר אליך, אני אצא קצת אחי, נבלה, אתה יודע, נכיר אחד את השני. ולך תדע, אולי יצא מזה משהו טוב. בטוח. זה גבר אתה. טוב, אז אני ולוגר, ואני מחפש חברה. פשוט כל החיים שלי מצולמים, אז זה די מוזר. אני יודע שאת לא אוהבת מצלמה, אז מה את חושבת? למה את לא עונה לי? אני מחפש חברה, מישהי פה רוצה את חברה שלי? היי. יש? אורפז? התחרטה, חברים, היא רוצה את חברה שלי. את אחות שלה? כן, אני עכשיו... אני עכשיו רציתי להיכנס אותה למערכת יחסים, רציתי להיות חברה שלי והיא סירבה לי! יואו! יואו, אני בן! איזה חמודה, בואי לאכול אותה! בת כמה את? אני ממש קטנה בשבילך! כמה? בקטנה! נו, אז בוא, נחכה קצת! מה אני צריך לעשות? תגידו לי, מה אני צריך לעשות? תקשיבי, את מה זה יפה? אבל הייתי כל כך ישיר איתה, אני אמרתי לה, את נראית טוב, את חמודה, את מגניבה. אתה צריך את הקשה להשגה? אחרי שהיא סירבה לי פעם קודמת? כן.
מה בעיה? למה עושות פה? רגע! כל מה שבא לעבודה היא מביאה אותך יחד איתה? לא, עכשיו ראיתי אותה בקניון. לחולה, אנחנו בראשון, מה אתה נורמלי? הכרת אותי? שיקולך, אני לא דיברתי על זה שהם אחיות שלי. אנחנו לא באמת אחיות. את גרה באב. ראינו את הסרטון בגלל. הם סורטות אותי, מה הולך פה אחי, זה מתואם. מצאת חברה חדשה? האמת שמצאתי חברה. כן? כן. בצלחה. מצאתי כמה מספרי טלפון ועכשיו זה עניין של דייטים וכל השיט הזה. ליאל טוענת שיכולה להשיג יותר מספרי טלפון ממני. ליאל, את דואגת? לא, כי אם מישהו נגיד לא ירצה לזרום איתי. זה עובד. זה עבד עליי לרגע. את בטוחה שאתה יכולה לעשות את זה? חד משמעית. כן? בואי נצא לדרך. אני יכולה את המספר שלך? בכיף. בונה, למה זה כזה קל לבחורות? זה לא אמיתי. מהאינסטגרם, אני מכיר אותה. יאללה, נזרום. ואתם רוצים עכשיו, את אני מוריד בעריכה. ביי. וזה עולם חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאט-אאוט ענק לארתור אדם. ארתור, תודה רבה שאתה צופה. חברים, גם אתם רוצים לקבל שאט-אאוט, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחריי גם באינסטגרם. מה אמרת, יש לך משהו להגיד? כן, למה לא חיפשתם לי חברה? זה כבר ולוג אחר לגמרי. למה ככה? אז אנחנו ניפגש בפרק הבא חברים, להפתיע.